בית הספר נתיבותיה הינו בית ספר בגישה מונטסורית ייחודית, בית ספר היחיד בארץ שמיועד לבנות חרדיות. בבית הספר אנחנו שומרים על זהות חרדית עם הקפדה על תורה, על מצוות, בדרך של אהבה ויראת שמיים. בבית הספר מיועד למשפחות שרוצות לעלות לתורה ויראת שמיים, שמאמינות בדרך, שרוצות להיות חלק. בבית הספר אנו מפעילים את הגישה המונטסורית תוך אמונה אמיתית בתלמידות. אנחנו מאמינים כי תלמידות רוצות ללמוד, לחקור, להתקדם, לדעת יותר. בבית הספר שלנו מאפשר בצורת הלמידה, בסביבה המותאמת, בצוות החינוכי המדהים שיש לנו פה, את כל מה שאפשר כדי שתלמידות ילמדו ויחקרו ויגיעו למקומות הכי גבוהים שאפשר. הזהות החרדית לצד חתירה למצוינות בכל התחומים הינה הבסיס שלנו בבית הספר. הסדר יום שלנו בבית הספר מתחיל כך. התלמידות מגיעות בבוקר, יש להן למעשה זמן חופשי, משחק בוקר, זמן לקריאה, זמן לשיח עם המורות, ולאחר מכן הן מתחילות את סדר היום שלהן. כולן מתחילות בתפילה. כל יום יש שיעור קודש, הן לומדות בעבודה בקבוצות, בעבודת חקר, עם חומש כמובן, נביא וכל מה שזה נדרש. 5 טיפות היו בתוך ענן של מים, טיפה אחת נפלה לה פתאום מן השמיים. הטיפה נפלה והתגלגלה לה לאדמה. במשך 3 עד 4 שיעורים ביום התלמידות לומדות בתוך סביבת למידה מעודדת חקר, מעודדת סקרנות. איך זה נעשה? הן למעשה מקבלות דף מעקב לכל תלמידה באופן אישי. בדף מעקב יש לה משימות גם במתמטיקה, גם באנגלית, גם בכישורי חיים וגם בעברית. הוא כולל קבוצות הקניה שהיא צריכה לעשות, שזה כמו שיעורים קטנים של מורה עם 5 תלמידות שהיא מקנה להן את החומר הבא. כל התלמידות באותה רמה וכולן לומדות ביחד ומתנסות. ולאחר שיש להן קבוצת הקניה, הן יכולות להתנסות במרחב העשיר והרחב שיש להן. בצורה כזאת, התלמידה גם לומדת, גם מתקדמת, גם חוקרת וגם נהנית, ויותר מזה, היא מסגלת מיומנויות של למידה עצמאית, של אחריות בלמידה, של יכולת של בקרה, של ביצוע ברצף, עבודה בקבוצות והתייחסות לזמן. שווה לראות את התלמידות שלנו לומדות מתוך הנאה אמיתית, מתוך שמחה ורצון ללמוד ולהתקדם כל הזמן, והן מגיעות ליעדים גבוהים ביותר בהתאם לדרישות של משרד החינוך. תינוק נולד עם יצר סקרנות שמפתח אצלו את כוח הלמידה. באופן טבעי הוא מחפש, מסתקרן, נוגע, זה מתחיל בחושים ולאט לאט מתפתח הלאה. אנחנו רוצים לשמור על זה. אנחנו רוצים שהאהבה ללמידה הזו תתעצם. וכל עוד המבוע הטבעי הזה של החשק ללמוד נמצא, אז השמיים הם הגבול. כל החלק החברתי, הרגשי, מאוד מאוד משמעותי לנו, ואנחנו משקיעים בזה הרבה מאוד מאמץ ואנרגיה. המענים שיש לנו פה השנה זה שיח אישי של מורה ותלמידה, כל שבוע, זמן שמוקדש רק לתלמידה. יש לנו גם קבוצות חברתיות שמבוצעות ומועברות על ידי היועצת החינוכית. קבוצה של בנות ביחד שמתרגלות מיומנויות של שיח, של תקשורת, של הנאה במשחק ויכולת של הצטרפות לחברה. יש לנו מטפלת מדהימה שלוקחת בנות בקבוצות קטנות, ולמעשה באמצעות ההגינה, באמצעות הטיפול בצמחים, הן לומדות על הרגשות של עצמם, הן לומדות על היכולת לשתף ולהביע. המענה הנוסף שלנו זו פינת חי. באמצעות הפינת חי, באמצעות החיות, התלמידות לומדות להביע רגש, לשוחח, לטפל בחיות, לשחק עם חברה. זו פינה מדהימה שהתלמידות רק מחכות להיות בה.
במרחבי בחירה יש לתלמידות אפשרות לבחור בין שיעור אומנות, שיעור בלט, מוזיקה, כישורי חיים, כישורי מטבח ועוד הרבה מאוד אפשרויות. מכיתה א', הקבוצות האנגלית מתחלקות לקבוצות מתקדמות, קבוצות דוברות וקבוצות של מתחילות. הלמידה בצורה מהנה, חווייתית, עם שירי אנגלית וחשיפה לשפה דבורה. הלמידה במקצועות מדעים וגיאוגרפיה נעשית בגישה ייחודית שנקראת PBL, למידה באמצעות חקר. התלמידות לומדות, מתנסות, חוקרות ומבצעות פרויקטים משמעותיים שמציגים את תהליך הלמידה המשמעותי. בית הספר נתיבותיה הוא בית ספר בגישה מונטסורית ייחודית. הפעילויות מאוד סביב ומשמעותיים ובעיקר כדי להקנות לתלמידות מידות ויראת שמיים בצורה נעימה וחווייתית, לחבר אותם לספר, אנחנו שומרים על זהות חרדית עם הקפדה על תורה, על מצוות, בדרך של אהבה ויראת שמיים. בית הספר מיועד למשפחות שרוצות לעלות לתורה ויראת שמיים, שמאמינות בדרך, שרוצות להיות חלק. בבית הספר אנו מפעילים את הגישה המונטסורית תוך אמונה אמיתית בתלמידות. אנחנו מאמינים כי תלמידות רוצות ללמוד, לחקור, להתקדם, לדעת יותר. בבית הספר שלנו מאפשר בצורת הלמידה, בסביבה המותאמת, בצוות החינוכי המדהים שיש לנו פה, את כל מה שאפשר כדי שתלמידות ילמדו ויחקרו ויגיעו למקומות הכי גבוהים שאפשר. הזהות החרדית לצד חתירה למצוינות בכל התחומים הינה הבסיס שלנו בבית הספר. הסדר יום שלנו בבית הספר מתחיל כך. התלמידות מגיעות בבוקר, יש להן למעשה זמן חופשי, משחק בוקר, זמן לקריאה, זמן לשיח עם המורות, ולאחר מכן הן מתחילות את סדר היום שלהן. כולן מתחילות בתפילה. כל יום יש שיעור קודש, הן לומדות בעבודה בקבוצות, בעבודת חקר, עם חומש כמובן, נביא וכל מה שזה נדרש. 5 טיפות היו בתוך ענן של מים, טיפה אחת נפלה לה פתאום מן השמיים. הטיפה נפלה והתגלגלה לה לאדמה. במשך 3 עד 4 שיעורים ביום, התלמידות לומדות בתוך סביבת למידה מעודדת חקר, מעודדת סקרנות. איך זה נעשה? הן למעשה מקבלות דף מעקב לכל תלמידה באופן אישי. בדף מעקב יש לה משימות גם במתמטיקה, גם באנגלית, גם בכישורי חיים וגם בעברית. הוא כולל קבוצות הקניה שהיא צריכה לעשות, שזה כמו שיעורים קטנים של מורה עם 5 תלמידות שהיא מקנה להן את החומר הבא. כל התלמידות באותה רמה וכולן לומדות ביחד ומתנסות. ולאחר שיש להן קבוצת הקניה, הן יכולות להתנסות במרחב העשיר והרחב שיש להן. בצורה כזאת, התלמידה גם לומדת, גם מתקדמת, גם חוקרת וגם נהנית, ויותר מזה, היא מסגלת מיומנויות של למידה עצמאית, של אחריות בלמידה, של יכולת של בקרה, של ביצוע ברצף, עבודה בקבוצות והתייחסות לזמן. שווה לראות את התלמידות שלנו לומדות מתוך הנאה אמיתית, מתוך שמחה ורצון ללמוד ולהתקדם כל הזמן, והן מגיעות ליעדים גבוהים ביותר בהתאם לדרישות של משרד החינוך. תינוק נולד עם יצר סקרנות, שמפתח אצלו את כוח הלמידה.
באופן טבעי הוא מחפש, מסתקרן, נוגע, זה מתחיל בחושים ולאט לאט מתפתח הלאה. אנחנו רוצים לשמור על זה. אנחנו רוצים שהאהבה ללמידה הזו תתעצם. וכל עוד המבוע הטבעי הזה של החשק ללמוד נמצא, אז השמיים הם הגבול. כל החלק החברתי, הרגשי, מאוד מאוד משמעותי לנו, ואנחנו משקיעים בזה הרבה מאוד מאמץ ואנרגיה. המענים שיש לנו פה השנה זה שיח אישי של מורה ותלמידה, כל שבוע, זמן שמוקדש רק לתלמידה. יש לנו גם קבוצות חברתיות שמבוצעות ומועברות על ידי היועצת החינוכית. קבוצה של בנות ביחד שמתרגלות מיומנויות של שיח, של תקשורת, של הנאה במשחק ויכולת של הצטרפות לחברה. יש לנו מטפלת מדהימה שלוקחת בנות בקבוצות קטנות, ולמעשה באמצעות הגינה, באמצעות הטיפול בצמחים, הן לומדות על הרגשות של עצמם, הן לומדות על היכולת לשתף ולהביע. המענה הנוסף שלנו זו פינת חי. באמצעות הפינת חי, באמצעות החיות, התלמידות לומדות להביע רגש, לשוחח, לטפל בחיות, לשחק עם חברה. זו פינה מדהימה שהתלמידות רק מחכות להיות בה. במרחבי בחירה יש לתלמידות אפשרות לבחור בין שיעור אומנות, שיעור בלט, מוזיקה, כישורי חיים, כישורי מטבח ועוד הרבה מאוד אפשרויות. מכיתה א', הקבוצות האנגלית מתחלקות לקבוצות מתקדמות, קבוצות דוברות וקבוצות של מתחילות. הלמידה בצורה מהנה, חווייתית, עם שירי אנגלית וחשיפה לשפה דבורה. הלמידה במקצועות מדעים וגיאוגרפיה נעשית בגישה ייחודית שנקראת PBL, למידה באמצעות חקר. התלמידות לומדות, מתנסות, חוקרות ומבצעות פרויקטים משמעותיים שמציגים את תהליך הלמידה המשמעותי שלהם. הפעילויות נעות סביב אירועים משמעותיים ובעיקר כדי להקנות לתלמידות מידות ויראת שמיים בצורה נעימה וחווייתית, לחבר אותם למצוות ולחבר אותם לערכים.